שלום חברים, למי שלא מכיר אותי, לי קוראים ירון זליחה, אני דיקן הפקולטה למנהל עסקים שלנו, ורציתי היום לדבר איתכם על שלב נוסף באבולוציה של הניהול. בעקבות המחאה החברתית, היום מנהלים לא יכולים להרשות לעצמם, למשל, להתעלם מהרגולציה. אותה רגולציה שהורידה 80-90% מהשווי של חברות הסלולר. הם לא יכולים להרשות לעצמם להתעלם מהסטטוס של עובדי קבלן אצלהם. פעם, כדי לחסוך בעלויות, היו מוציאים. זורקים, אם תרשו לי לומר, זורקים את העובדים לסטטוס של עובדי קבלן, בלי לדאוג שהזכויות החוקיות שלהם נשמרות. היום בעקבות חוק אחריות המזמין, שאני גאה שהיה לי איזשהו חלק בו, היום חייבים לדאוג ולוודא שהזכויות האלה נשמרות. היום בעידן שבו מחייבים את כימיקלים לישראל ואת מפעלי ים המלח להשתתף בעלויות עתק של שיקום ים המלח, חברות כבר לא יכולות להתעלם מהנזק שהן גורמות לסביבה. היום בעידן של קפיטליזם חזירי, שמובל בראש ובראשונה על ידי חוסר תחרותיות בברכת הממשלה, עסקים כבר לא יכולים לשבת על המונופוליות או האוליגופוליות שלהם, כאילו לעולם חוסן. הם יודעים שהציבור לא ישתוק, וגם אם הוא שותק היום, מחר הוא יתעורר ויצא לרחובות. מחאת הקוטג' רק הוכיחה זאת. בציבור שבו כבר הוא לא רגיל ומוכן לקבל מצב שבו פותרים ממיסים חברות ענק, גם החברות הגדולות צריכות לקחת בחשבון שאם לא היום אז מחר יש עליהן איזושהי ודאות שתטיל אותם לתוך המגרש השווה של כולם משלמים אותו דבר. בעידן של בו הציבור נהיה יותר ויותר מעורב, אנחנו המנהלים צריכים לשנות את האופי שבו אנחנו לומדים, את הכלים הניהולים. אנחנו צריכים ללמוד, למשל, רגולציה ככלי ניהולי, רגולציה צרכנית ככלי ניהולי, כיוון שהרגולציה הצרכנית מהווה גם סיכון, אבל היא מהווה גם סיכוי, מכיוון שהיא יכולה לפתוח לנו ענפים חדשים, היא יכולה להשליך על המתחרים שלנו. זה כבר לא משהו שאנחנו שמים בצד, שיהיה איזה סמנכ"ל רגולציה שיטפל, ואני המנכ"ל, אם אין צרות שלא יערב אותי. אלא זה תשומה שחייבת לקח בחשבון במסגרת תוכניות העבודה. במסגרת זו גם אנחנו צריכים לקחת בחשבון את ההשלכות של המעשים שלנו, על הרווחה, על הציבור, על התדמית, על איכות הסביבה. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו צריכים ללמוד. איך מנהל מתייחס גם להשלכות של פעולות העסק שלו על איכות הסביבה, גם אם זה חוקי, גם אם זה חוקי. מעבר לנושא של חוקיות, יש גם נושא של נראות והתגובה של הציבור. הציבור הולך ומשנה את דפוסי צריכת האינפורמציה שלו. הוא כבר לא מוכן להישען על הפרסומות בערוץ 2 או על המודעות בעיתונים. הוא רוצה לשמוע מפי החברים שלו ברשתות החברתיות. ולכן אנחנו צריכים ללמוד את הכלים השיווקיים של איך לשווק ואיך ליצור תדמית במדיות חברתיות. כמו כן, גם העולם הפיננסי הולך ומשתנה. היום עסקים הולכים ומקטינים, לא רק עסקים, גם עסקים קטנים וגם צרכנים, הולכים ומקטינים את היקפי ביקושי האשראי שלהם במסגרת הבנקים. הם הולכים ופונים לגופים מוסדיים, הם הולכים לפונים לחברות כרטיסי האשראי, כל זה צריך לשבת וללמוד. אין מה לעשות. אפשר להמשיך במגדל השן האקדמי שלנו ולחקור דברים שקורים במקומות אחרים כאילו הציבור ממשיך לשתוק, אבל הציבור כבר לא שותק. ואנחנו חייבים להתאים את המעשים שלנו. ולפני שנתאים את המעשים שלנו, כדאי שנלמד מהם ההשלכות. בהמשך הסמסטר, אנחנו ניקח כל אחד מהנושאים שתיארתי ב-In a Nutshell, וכמובן נושאים נוספים, ונעמיק אותו במסגרת של קורסים יהודיים. ניפגש בהם.